ברחבי העולם כולו, בני האדם אוכלים בממוצע בין 1-2.7 קילוגרמים של מזון ביום. במצטבר, כמות זו מגיעה לממוצע של 365 קילוגרמים לאדם בשנה, וליותר מ-28,800 קילוגרמים במהלך כל החיים, וכל פיסת מזון עושה את דרכה במערכת העיכול. מורכבת מ-10 איברים המגיעים לאורך של 9 מטרים, ומכילה בתוכה מעל 20 סוגי תאים מיוחדים, זוהי אחת מהמערכות המגוונות והמסובכות ביותר מבין מערכות גוף האדם. חלקיה עובדים ללא הרף בהרמוניה כדי לבצע מטרה אחת בלבד, להמיר את חלקי האוכל, שזה אתה נאכל, לחומרים מזינים ואנרגיה שבזכותם אנחנו חיים. לאורך כל פלג הגוף העליון, למערכת העיכול יש 4 מרכיבים עיקריים. המרכיב הראשון הוא דרכי העיכול. צינורות מפותלים המשנעים את המזון שזה אתה נאכל, עם שטח פנים פנימי הנע בין 30-40 מטרים רבועים, מספיק כדי לחסות חצי מגרש בדמינגטון. המרכיב השני כולל את הלבלב, כיס המרה והכבד, שלישייה של איברים המפרקים מזון באמצעות חומצות ומיצים מיוחדים. המרכיב השלישי כולל את אנזימי הגוף, ההורמונים, העצבים והדם, כולם עובדים יחדיו כדי לפרק את המזון, לווסת את תהליך העיכול, ולשנע את התוצרים הסופיים ברחבי הגוף. והמרכיב הרביעי הוא הפדר, שכבה גדולה של רקמות התומכת בכל איברי העיכול בבטן, ממקמת אותם בבטן ומאפשרת להם לעשות את עבודתם. תהליך העיכול מתחיל אפילו לפני שהאוכל נוגע בלשון. בעת ציפייה לנגיסה טעימה, הבלוטות בפה מתחילות להפריש רוק. אנחנו מייצרים כ-1.5 ליטרים של רוק מדי יום. ברגע שהאוכל נכנס לפה, לעיסות המעורבבות עם הרוק שזה אתה הופרש, הופכות את האוכל לגושים רכים, הנקראים בולוס. אנזימים הנמצאים ברוק מפרקים את העמילן שבמזון, ואז המזון מוצא את עצמו על שפת צינור באורך 25 סנטימטרים, שנקרא הוושת, שבו הוא חייב לצלול כדי להגיע אל הקיבה. עצבים באזורים המקיפים את רקמות הוושת חשים בנוכחותו של הבולוס ומעוררים את התנועה הפריסטלטית. רצף של התכווצויות שרירים מוגדרות. אלו משנים את חלקי המזון אל הקיבה, שבה הם נתונים לחסדי דופנות הקיבה עשויות השריר, החובטות בבולוס ומפרקות אותו לגושים קטנים יותר. הורמונים המופרשים על ידי תאים בדופנות הקיבה מעוררים את השחרור של חומצות ומיצים עתירי אנזימים מדופנות הקיבה, אשר מתחילים למוסס את המזון ולפרק את החלבונים שבו. כמו כן, הורמונים אלו מטריים ללבלב, לכבד ולכיס המרה, ליצור מיצי עיכול ולהעביר את נוזל המרה, נוזל בגוון ירוק צהוב אשר מעכל את השומן, כהכנה לשלב הבא בתהליך העיכול. לאחר כ-3 שעות מרגע כניסת המזון לקיבה, הבולוס הגושי הופך לנוזל מוקצף הנקרא איסה, והוא מוכן לעבור מהקיבה אל המעי הדק. הכבד מעביר נוזלי מרה אל כיס המרה ומפריש אותם לחלק הראשון של המעי הדק, הקרוי טרסריון. בטרסריון, השומנים מעיסת המזון מתפרקים כדי שיוכלו להתעכל בקלות על ידי מיצי המרה והלבלב שהצטרפו לתהליך. המיצים עתירי האנזימים האלו מפרקים את מולקולות השומן לחומצות שומן ולגליצרול, כדי לאפשר ספיגה קלה יותר אל הגוף. לאנזימים יש תפקיד נוסף, והוא הפירוק הסופי של חלבונים והפיכתם לחומצות אמינו, וכמו כן פירוק של פחמימות והפיכתם לגלוקוז. זהו תהליך המתרחש באזורים הנמוכים של המעי הדק, המעי הריק והמעי העקום, אשר עטופים במיליוני תאי אפיטל הקוראים וילאי. תאים אלו יוצרים שטח פנים עצום, במטרה להגדיל כמה שיותר את ספיגת המולקולות והעברתן אל תוך זרם הדם. הדם מלווה את שאריות המזון בחלקם האחרון במסע להזנת רקמות ואיברי הגוף. אך התהליך עדיין לא נגמר. שאריות סיבים, מים ותאים מתים אשר נשלו במהלך העיכול עושים את דרכם אל המעי הגס, הידוע גם כקולון. הגוף מנקז את רוב שאריות הנוזלים דרך דופנות המעי. שאריות המזון שלא הוקלו נקראות צואה. המעי הגס דוחק את תוצר הלוואי הזה אל כיס הנקרא רקטום, שם תאי העצב חשים בהתרחבותו ומודיעים לגוף שהגיע הזמן לסלק את הפסולת. תוצרי הלוואי של תהליך העיכול יוצאים דרך פי הטבעת ומסעו הארוך של המזון, האורך בממוצע בין 30-40 שעות, סוף סוף תם ונשלם. הרשמו לערוץ כדי לא לפספס אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.